ככה? לא ספרתי. היה לי מקלע עם 250 כדורים, ותראה, יריתי, נלחמתי כולם, אני לא יכול לספור. אחד אנס שם איזה ילדה בת 16, משהו כזה, אתה מבין? אבל זה מכוער מאוד, היה לנו בחור אחד, הוא נפטר, הוא היה פרא אדם, הוא לקח פשוט מאוד, ורצח אותם בתוך המכלאות. בתוך המכלאות, הם היו במכלאות, אתה יודע, חוטי ברזל כאלה, עגולים כאלה, אספו כל הגברים. הם יושבים שם, כולם, על הרצפה, ובא מישהו ולוקח תת מקלע ומתחיל להבעתי, וזה אסור לספר, אני לא אדבר על זה, כי זה יכול להיות סקנדל שלם.